נוראה תחושה נורא טובה שאני רואה את הקהל הרחב וקיינות של אנשים, יום קר, סופה, ואנשים התארחו והגיעו ולא ויתרו. אני מאוד מברכת גם על מה שנעשה פה וגם על השותפות שיש עם המכללה. אני חושבת שזה, יש פה אמירה נורא נורא משמעותית של האנשים שמובילים את היישוב, את החינוך ביישוב, כי לא אומרים סתם, אנחנו לא רוצים רק שמורים נמצאים שירות. אנחנו רוצים שהמורים פה ירגישו באמת טוב, ירגישו שהם מסוגלים, יוכלו להגשים את עצמם, ובאמת הם יובילו את הילדים של כולנו קדימה. אז אני רוצה לברך את כולכם על זה שבחרתם את זה, על מה שאתם עושים, על פעילות כזאת, ושיהיה לנו שנה נמצאה.